היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. הפרק של היום יהיה על איך למצוא אודישנים, שזאת שאלה שאני שאלתי את עצמי הרבה כשהייתי ילדה קטנה, כי האהבה שלי למשחק הייתה מאוד גדולה, והייתה בי את האש הזאת של להיות שחקנית, ואני בעצם לא ידעתי איך למצוא אודישנים, ועם השנים, עם הזמן, היו לי כל מיני רעיונות. אז באמת אני חושבת שאתם יכולים למצוא כל מיני מודעות של אודישנים בלוח מודעות באזור הקרוב לאזור בו אתם גרים. יש בעיתונים לפעמים, יש פרסומות בטלוויזיה ואפילו ברדיו. אני ראיתי הרבה פרסומות בטלוויזיה של ערוץ הילדים שמחפשים שחקנים לסדרות החדשות שלהם. יש גם בניקולודיון הרבה, זה תלוי גם לאיזה קהל אתם פונים, זאת אומרת, אם אתם רוצים להופיע בסדרות בטלוויזיה ואתם רוצים להופיע בסדרות שהם לילדים, אז באמת אתם יכולים לבדוק בערוצים של הילדים, או שאולי למבוגרים, אז בערוצים של המבוגרים. אותו דבר לגבי תיאטרון, אני חושבת שגם יש בלוח מודעות הרבה על אודישנים להצגות לתיאטרון, אז אתם יכולים לבדוק את זה. יש גם באינטרנט, יש כל מיני אתרי אינטרנט מיוחדים לאודישנים, שאני ארשום לכם למטה בתיבת מידע, קופסת מידע הזאת שיש למטה מתחת לסרטון. אני ארשום לכם את כל האתרים שאני מחפשת בהם אודישנים, את כל הפורומים, שאתם תוכלו למצוא שם המון אודישנים שקשורים לכל כך הרבה דברים. מפרסמים שם כל הזמן על סרטי סטודנטים, שאני חושבת שזה אחלה התחלה בתור שחקן, זה גם נורא כיף, חוויה ראשונה שקשורה למצלמה, ואם אתם רוצים להיות שחקנים שמופיעים בטלוויזיה. למרות שאני חושבת שמהפרק הקודם הבנתם שבשבילי זה לא כל כך משנה. ובאמת, אז כן, אז אמרתי אתרי אינטרנט וכל הדברים האלה, וחוץ מלמצוא אודישנים לבד, אתם יכולים גם להירשם לסוכנות. עכשיו, אני חושבת שאני ארחיב על כל הקטע של סוכנויות בפרק אחר, כי פשוט יש הרבה דברים להגיד על זה. אבל רק בכמה מילים, כדי שתוכלו לדעת על מה מדובר ומה זה סוכנות. אני רק אגיד לכם שלפי מה שאני שמעתי מהאנשים, סוכנות זה לא קיר. זאת אומרת שאתם יכולים גם למצוא אודישנים לבד, במקביל לזה שאתם רשומים לסוכנות. יכול להיות שתצטרכו לבקש על זה אישור, כי שמעתי מהרבה אנשים שהם רשומים לסוכנות, אבל פשוט לא שולחים להם אודישנים, והם סתם מחכים, והם סתם מבזבזים את הזמן שלהם, והחלום שלהם להיות שחקנים פשוט בוער בהם. אז כן, תחפשו, אל תהיו שעננים שיביאו לכם סתם מהשמיים את האודישנים, תחפשו גם לבד. וכמו שאמרתי, יש הרבה דרכים, אתם יכולים לחפש עוד דרכים בעצמכם. ואני גם יודעת שיש סוכנויות שהן בחינם וסוכנויות שהן בכסף. אני ממליצה לכם על הסוכנויות שהן בחינם. אני אסביר הכל וארחיב בסרטון הבא, אני לא רוצה לקשר את זה כרגע לסרטון הזה. אני יכולה להגיד לכם שסוכנות היא בעצם מייצגת אתכם והיא שולחת לכם אודישנים לפי מה שמתאים לכם באופן יותר מסודר. וזהו, אז אני חושבת שאלה הנקודות הקטנות מבחינתי של איך למצוא אודישנים. סך הכל זה לא כזה קשה למצוא אודישנים. אולי לגיל שלכם זה יהיה קשה, זה תלוי באיזה גיל אתם. נגיד לגיל שלי, אני בת 18, אז מאוד קשה לי למצוא אודישנים. בדרך כלל יש לילדים הרבה יותר צעירים ממני, או הרבה יותר מבוגרים ממני. אז כן, זה כעיקרון כל מה שיש לי לומר. אם נהנתם מהסרטון, אתם יכולים להירשם לערוץ, לרשום לי בתגובות למטה כל שאלה ובקשה שעולה לכם לראש, ואני מקווה שיהיה לכם יום טוב. ביי!